שלום לכם, הרי החדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל, והפעם מהדורה מיוחדת בשידור מיום הבריאות בכנסת, שנערך כאן מדי שנה ביוזמת ההסתדרות הרפואית. עשרות רופאים, חברי ההסתדרות הרפואית, סטודנטים, חברי ארגוני חולים ואורחים אחרים, הגיעו מרחבי הארץ להשתתף כאן ביום הבריאות בכנסת. יום חשוב שבו דנים ביחד חברי הכנסת ורופאים מהרי במגוון נושאים שנמצאים על סדר היום של הרפואה בישראל. מטרת יום הבריאות היא לקדם את הנושאים החשובים והבוערים בתחום הבריאות בזירת הכנסת. הנושא המרכזי בוועדת הבריאות היום היה ניתוק מעגל הקסמים עוני חולי. יושב ראש הרי, דוקטור ליאוניד אידלמן, טען שיש צורך לגבש תוכנית לאומית לניתוק הקשר בין עוני לחולי, וכי חשוב להקים גוף ממשלתי שיתמקד בנושא. יש צורך להביא רפואה לעניים, יש צורך להביא מזור לאלה שלא יכולים להשיג. אנחנו מדברים על הרחבת סל הבריאות, אנחנו מדברים על סל בריאות מיוחד לאנשים עניים, רפואה מונעת. אנחנו מנצלים את יום הבריאות כדי גם לדבר על הרפואה, לדבר על הרופאים, לדבר על שיפור שאפשר להביא כבר היום לאוכלוסייה בעזרת הקצאת משאבים נכונה ובעזרת ארגון נכון. בכנס מודעות לבריאות האישה ביוזמת חברי הכנסת איילת נחמיאס ורבין, שולי מועלם רפאלי ואחמד טיבי, דנו בנושאי פריון, הריון, לידה ובריאות האישה. סרטן צוואר הרחם הוא אחד מסוגי הסרטן שניתנים למניעה כמעט מוחלטת. בישראל רק 30-50% מהנשים מבצעות את הבדיקה פעם בשלוש שנים כפי שמומלץ, ולכן התמותה בישראל לא יורדת בעשר שנים האחרונות, ולמעשה לא יורדת בחמישים שנה האחרונות. זהו סרטן שניתן למניעה על ידי גילוי מוקדם. אנחנו חייבים להגביר את המודעות. ביום הבריאות בכנסת היה שנה ביטוי נרחב להחלטה של ההסתדרות הרפואית בשיתוף האיגודים המדעיים של הרי לשים דגש על אבחון מוקדם. נציגי האיגודים והחברות פרסו בכנסת עמדות בדיקה רפואית לטובת הח"כים ועובדי הכנסת. עשרות מהם הגיעו להיבדק, לפגוש רופאים ולנהל איתם מגע בלתי אמצעי. במקביל לעמדות הבדיקה הרפואית נערך כאן כינוס משותף של השדולה לשוויון בבריאות והשדולה לבריאות ציבורית בראשות חברי הכנסת יחיאל בר, אילן גילאון, יעל גרמן ודוב חנין. הדיון יוחד למצב הרפואה בפריפריה והמאמצים לקידומה. עד כאן הרי החדשות, מהדורה מיוחדת מיום הבריאות בכנסת שנערך ביוזמת ההסתדרות הרפואית. אנחנו ניפגש במהדורה הבאה, להתראות.